השעה 2. טוב, אפשר לנסוע. כן? טוב. טוב, שלום. התלמידים היקרים, סליחה, אני מדבר מתוך נסיעה, וברוכים הבאים, התלמידים, לשבוע ישיבה. בשביל מה אנחנו צריכים ישיבות? אני בחור טוב, אני לומד תורה, אני מקיים מצוות, אני לא מזיק לאף אחד. בשביל מה אני צריך ללמוד תורה? כמובן, לא נגד שיחידי יחידים ילמדו תורה, אבל למה כל עם ישראל? תשובה. אנא, לא להיות יותר מדי תמימים. עם ישראל הוא עם יקר וטוב ואהוב, אבל הוא עוד לא שלם. יש עוד הרבה בעיות בעם ישראל שצריכים לפתור אותן. משל, למה הדבר דומה? יצאנו ממצרים, והלכנו במדבר, וקיבלנו קריאת ים סוף, ומתן תורה, ובנינו את המשכן, ויצאנו לדרך. מי יאכילנו בשר? חומרנות. תאוות, המתאבים. כמובן, תאוות זה לא רק בשר, יש עוד הרבה תאוות, אבל האוכל זה התאווה הראשונה, והבשר זה התאווה הראשונה באוכל. למה האוכל זה תאווה ראשונה? כי אדם חייב לאכול, אין מה לעשות. אבל הוא עלול להיגרר לתאוות. ובשר זה הכי טעים מכל מיני האוכל. ולכן, וגם הידוע גם, בין סורר ומורה, זולל וסובה, זולל בשר. סליחה על הבלבול. אם כן, תאוות, והיו תוצאות קשות מאוד, קברות התאווה. קברות התאווה, שואלים למה לא קברות המתאווים, כי גם נקברה התאווה במידה מסוימת, על ידי לימוד קשה, לימוד ששילמנו הרבה. אנחנו לא נגד תאווה, מסילת ישרים פרק א', אבל לא להגזים, לא להיות משועבד לתאווה. אז מה הפתרון? שניים, פתרון קשה, מתו, חלק מתו מיד, חלק מתו אחרי 30 יום, ועוד פתרון. 70 זקנים. ונתתי רוחי עליהם. אנשי רוח. אנשי רוח, הם ירימו את העם. אי אפשר רק שלילה. אי אפשר לומר זה לא טוב תאווה.
ולהרוג מי שמתאווה. למה אדם מתאווה? כי ילד קטן, הוא חומרני, הוא אוכל, שותה, ואין טענות, זה בסדר גמור, בגיל שלו. אבל אחר כך, כבר לא. וגם האדם בהתחלה, דור המבול, דור הפלגה, מאוד חומרנים. ולפי האם לאכול עם ידיים זה תאווה? תלוי. היו דורות שאכלו עם הידיים, וזה לא היה תאווה. אחר כך המציאו כף, אבל לא אכלו הכל עם כף, מזלג. מזלג זה המצאה חדשה לפני כמה מאות שנים. תאווה או לא תאווה, הכל תלוי. כמנהג המקום. עכשיו לא אוכלים בידיים, לא אוכלים עם סכין, מזלג וכפית. נחזור לענייננו. כי מה שיש אומרים, שאדם התחיל לפני 7 מיליון שנה, כמובן לא אדם כמונו, לא אדם בצלם אלוקים, אדם פרא אדם. פרא לגמרי. עכשיו ברוך השם, יש צלם אלוקים, אדמו"רים רבים, אוכלים דווקא בידיים עד היום הזה. זה משהו אחר. אדמו"ר, הוא אדם קדוש וטהור. אנחנו לא אדמו"רים. כשנהיה אדמו"רים, נחליט בעצמנו. אבל אם כן, לאט לאט נחלצים מן החומריות. גם על ידי שמשלמים מחיר קשה. אבל זה לא מספיק. השלילה. צריך להרבות בחיוב ולמעט בשלילה. בחיוב זה 70 זקנים. אז סנהדרין, 70 זקנים. אז אולי נמנה היום, אבל כנפיים קשה לאכול עם סכין ומזלג. זה נכון, אבל לפעמים החיים קשים. חיים קשים. הלוואי ואלו יהיו החיים הקשים של כל המין האנושי, שיש להם כנפיים לאכול, ורק קשה עם סכין ומזלג. מפלסטיק. סכין ומזלג מפלסטיק. זה נכון. בינתיים יש בעולם קרוב למיליארד רעבים, ובמדינת ישראל, אסור לומר דברים לא נעימים, יהיו הרבה רעבים. א', בגלל הקורונה, ב', בגלל שהאוטומציה גורמת להרבה אבטלה. אתה פסימי? לא, אני לא פסימי. אני אופטימי ריאליסטי. נחזור לענייננו. 70 זקנים. שמה תאמרו? אז אולי נמנה, נחזה, 70 תלמידי חכמים ענקיים שירוממו את האומה. זה גם נכון. גם זה צריך. אבל זה לא מספיק. צריך גם תלמידים ותלמידי תלמידים. צריך 100,000. 500,000. תלמידי חכמים קטנים. למעלה תלמיד חכם גדול ענק, תלמידי חכמים ענקיים, ותלמידים. הרב קוק הוא היה רב גדול מאוד, ענק שבענקי ענקים, מורה הדורות. יחד עם זה, הוא לא הצליח לפתור את הכל. אלא התלמידים הקטנים של הרב קוק, למאות ולאלפים, הם הלכו בדרכו. ועשו הרבה דברים. עבודת נמלים. נמלים אוכלים עץ, טרמיטים, יכולים לעשות חור בספינה, בספינה טובעת.
לכן צריך הרבה תלמידים. אנשי כנסת הגדולה העמידו תלמידים הרבה. וככה נצליח. גם הרבה מהפכות בעולם. היו אנשי רוח גדולים, דיברו. זה לא עשה כלום. העם התעורר, הרבה אנשים פשוטים, והיה להם כוח גדול מאוד לעשות מהפכות. ברוך השם. גם פה צריך מהפכה רוחנית. אמר נפוליאון, אנחנו מיליון חיילים רוסים, צרפתים, נגד מיליון חיילים רוסים. כל אחד יהרוג אחד, וניצחנו. עושה מסדר, שואל כל אחד, אני ארוג אחד, המפקד, אני ארוג אחד. פתאום מגיע אחד גבוה, 2.20 מטר, אני ארוג שניים, או, ישר כוח. לא, יש אחד קטן, ואתה, הוא ירוג את שלי. לא, אתה תארוג קטן. ואני מאמין לסיפור הזה? ודאי שלא. גם בסוף הרוסים הם שניצחו ולא הצרפתים. אבל העיקרון הוא מובן. אתה תלמיד חכם גדול, אתה תשכנע אנשים גדולים, אתה תלמיד חכם קטן, אתה תשכנע אנשים קטנים, אתה ילד בן 14, תשכנע ילד בן 14. עבודה איטית ארוכה. עמידו תלמידים הרבה. באמת מה שהיה בהתחלה, שרי 10, שרי 50, שרי 100, שרי אלפים. אתה תהיה שר של 10. שאלה טובה, אם יש, היו כל כך הרבה, אז למה צריך 70 זקנים? זה כתוב, הייתה להם מסירות נפש עצומה. הם השוטרים אשר הוכו. הנה, סוף סוף הסחתי, תחזיק טוב את המכשיר. הם השוטרים אשר הוכו. קפו, אבל קפו צדיקים, כשלא הייתה מכסה, הם לא רצו לגלות מי, והם חטפו את המכות. צריך מסירות נפש. בשביל זה צריך הרבה לומדי תורה. צריך ללמד תורה שיהיה חמטכ"ל, גנרל, קולונל, מ"פ, מ"מ, וגם חייל פשוט. גם בעולם. אז יש אחד לומד שנה, אחד לומד 5 שנים, אחד 10 שנים. גם מי שלמד שנה, הוא מביא ברכה גדולה לעם ישראל. הוא תלמיד חכם כיס. פעם, בצבאות העולם, היה חיל רגלי מעופף. ככה קראו לזה. חיל רגלי, עם תיק קטן קטן על הגב, שיכול לרוץ מהר. תוקף מפה, תוקף משם. אין לו תותחים, וכן הלאה. אבל יש לו מהירות. הוא פשוט. יכול להיות שתלמיד חכם גדול, יש דברים שהוא לא יכול להשפיע. ותלמיד חכם קטן, שנה, 3, 5, 10, כן יכול להשפיע. אנא, לא לחיות בהזיות, שפתאום, פתאום, כל עם ישראל יעשה תשובה. יהיו ספרים, הספרים הם ספרים טובים, כל הספרים הם טובים, אבל צריך אנשים מאחורי הספרים. יום אחד הזמינו אותי בחינוך הדתי, דיון, כן. אלו ספרי אמונה ללמד
לתלמידים. כי אנחנו מלמדים זה, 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 זה. אמרתי, כולם טובים. לא משנה איזה ספר אמונה. משנה מי שמלמד אמונה. האם יש לו אמונה, בירת שמיים, ומידות טובות, ותורה. לא משנה איזה ספר. תלמד ספר של הרב קוק, או של הרב סולובייצ'יק, או של הרב הירש. זה לא משנה. משנה האדם. הספרים לא מספיקים. כמובן לא אמרנו שכל מי שלומד בישיבה יהיה מורה. אולי כן, אולי לא. רבינו הרב צדאי תמיד מגדיר, ישיבה זה לגדל תלמידי חכמים. תלמידי חכמים. פרופסיונליים, שזה המקצוע שלהם, ותלמידי חכמים לא פרופסיונליים. לא רב, לא מורה, אדם רגיל. אבל גם לא יש השפעה. לא השפעה בזה שהוא נותן שיעורים. השפעה על ידי עצם אישיותו. שיש לו יראת שמיים, ומידות טובות, ותורה, קודם השפעה על הילדים שלו. נו, זה כבר הרבה. במיוחד אצלנו שכל אחד יש לו 10 ילדים, 5 ילדים. והשפעה על המשפחה, אחר כך על הסביבה. זה הנושא של ספר עדר היקר. עיקר השפעתו של האדם היא לא על ידי נאומים, על ידי שיעורים, זה על ידי עצם אישיותו, שיש בו תורה. לא שהוא מנסה להשפיע, אז זה הצגה, זה לא אמיתי, אלא על ידי עצם האישיות שלו, שהוא לא שם לב. הוא לא שם לב שהוא לומד בישיבה. לאט לאט אישיותו משתנה. לאט לאט, בלי שהוא שם לב, הוא משתנה. בתורה, במידות טובות. זה הצלת הדור. הצלת האומה הישראלית, ואחר כך הצלת כל המין האנושי. אתה לא תציל את המין האנושי. על ידי שתדפיס חוברות באנגלית, עד שבע מצוות בנוח. זה בסדר גמור. אבל זה לא מה שיציל, אלא מה יציל? על ידי ש יהיה עם ישראל. עם ישראל, תלמיד החכם שבאומות. אותו דבר, תלמיד חכם ועם ישראל. הרבה. לא יודע כמה זה הרבה, הרבה. פעם היה שבט לוי, תלמידי חכמים, ירו משפטר ליעקב תורה לישראל. שבט יהודה, גם, לא אסור שבט מיהודה, הוא חוקק תורה מבין רגליו. ושבט יששכר, יודע בינה לעתים. זה כבר המון. טוב, אני לא יודע, לא כל הלוויים, גם הלוי הוא לא כל הזמן, אני לא יודע, לא כל שבט יהודה, לא כל שבט יששכר. היו גם משפטים אחרים, אבל הרבה לומדי תורה, הרבה תלמידי חכמים, בעצם מציאותם, הם ירימו את עם ישראל. וזה לא משנה אם אדם לומד מסכת שבת, או מסכת ברכות, או גמרא, או ראשונים, או פוסקים, זה לא משנה. העיקר הוא לומד תורה. והתורה לאט לאט משנה את אישיותו לטובה. כמו מי שמסתכל הרבה אינטרנט, לאט לאט, קודם כל הזבל שיש שם, זה מקלקל את אישיותו. אדם מושפע על ידי הסביבה, באופן בלתי מודע,
והסביבה זה גם כולל דברים כאלה. אבל אם הוא לומד תורה, הוא נעשה אדם חדש. עובדה שבנות שהן חכמות, כולם חכמות, מי אפשר לרמות אותם? הן רוצות להתחתן עם מי שלמד בישיבה. הן יודעות מה הן עושות. הן רוצות מי אפשר לבנות איתו משפחה וילדים טובים. אז יש כמה מדרגות ללימוד תורה. יש אדם לומד תורה בשביל עצמו. טוב מאוד. אני רוצה להיות חכם, אני רוצה להיות צדיק. טוב מאוד. יש יותר גם. אני לומד תורה בשביל עם ישראל. לא לומד זה יותר גבוה. שאלנו בהתחלה, אחד אומר, אני לא צריך. יש עוד יותר גבוה. אני לומד תורה בשביל הקדוש ברוך הוא, כדי שהשכינה תשרה בעולם, כדי שהאור האלוקי יופיע בעולמות, כדי שהקדוש ברוך הוא תהיה לו דירה בתחתונים. זה עוד יותר גבוה. בשבילי, בשביל עם ישראל, בשביל ריבונו של עולם. בשביל ריבונו של עולם, בשביל עם ישראל, זה דומה. כי השכינה תשרה בעולם רק על ידי עם ישראל. כרגע זה תפקידנו. ולא לחלום שעם ישראל כבר כולם לא חומרניים. אז יש אנשים שדתיים, שמקטרגים על עם ישראל, לא דתיים, חומרניים, הרשימה שלמה. ואתה חושב שזה יפתור משהו? כל הלשון הרע, גם אם זה לשון הרע על אמת. מה אתה מתכנן לעשות בשביל זה? זהו. הסברנו למה ללמוד תורה. זה של הקדוש ברוך הוא, הלימוד הזה. לעתיד לבוא, כל המין האנושי ילמדו תורה. לא בדיוק במה מציע, אבל ילמדו. כמו שמביא הרמב״ם בסוף הלכות מלאכים. כל המין האנושי יהיו עסוקים לדעת את השם, כמו שכתוב, כמים ומלא הארץ דעת את השם, כמים לים מכסים. מה ילמדו בדיוק? אני לא יודע. מה למדו בישיבת שם ועבר? אני לא יודע. אבל חשובים שהרי יעקב אבינו למד הרבה שנים, 14 שנה, בישיבת שם ועבר. הוא למד אצל אברהם אבינו, הוא למד אצל יצחק אבינו, הוא למד בישיבת שם ועבר. כל הדורות הוא במפנה לימוד התורה. פעם למדו בבית המדרש. מה למדו בבית המדרש? כל אחד למד חופשי. היו שם ילדים ונערים וזקנים ובעלי בתים וגדולי הדור, למדו. אחד 15, אחד 10, אחד שעה, חופשי, בית המדרש. למדו צעירים, לא הבינו, שאלו מבוגרים, לפעמים מבוגר שאלו אותו שאלה, הוא ענה בכל רם, וכולם הלכו מסביב להקשיב, לפעמים היו ויכוחים בתלמידי חכמים. ממש גן עדן. זה גרס,
לא יצא את כל מיני נסק. לא יכול להיות. הוא כתבר... ואז השם טוב, היה לו רעיון. הרבי הוא איש עם הקרנה נפשית עצומה. ויש לו חסידים. החסידים, החסידים של הרבי, נבנים, דיקים, טובים. הרבי לאו דווקא לימד תורה. לפעמים, הוא היה ענק שבענקים בתורה. אבל לא בזה הייתה השפעת. אלא מה שנקרא הזרמה נפשית, הקרנה, וכן הלאה. כמו שכתוב במאמר הראשון במאמרי הראייה, דרך התחייה. ההשפעה נפשית. אבל אנחנו אמרנו כל הזמן שזה טוב, זה מעולה, אבל צריך תורה. אז רמה נפשית אפשר רבי. אדם רואה את הרבי שתי דקות. נפח לאדם. תורה אי אפשר לראות את הרב שתי דקות ולהפוך את זה בבית המדרש לוחו ענקי עולם טוב, ענקי עולם הם יבוא לא שי וככה עכשיו שומעים אותי ישיבה גם מוכשרים גם בידי נהיים, גם חלשים אפילו. ננסה כך. עכשיו שומעים יותר טוב. אולי אין פה קליטה. גם, גם מוכשרים, גם בינוניים, גם חלשים, יסמכו תלמידי חכמים. בשביל זה צריך להיות כל הזמן שם. בשביל זה צריך פנימיה, בשביל זה צריך שור א' ב' ג' ד' ד' ו' ז' מסודר, רם שור א', רם שור ב', רם שור ג' והשיטה הזאת הוכיחה את עצמה שבישיבות יצאו המון המון תלמידי חכמים גם מבינוניים וגם מחלשים כדי להתקבל לישיבה לא חייב להיות מוכשר. צריך לרצות ללמוד. היו הרבה תלמידים מוכשרים הגיעו לישיבה שלנו, אבל הם... לא רצו ללמוד. אנשים טובים. שלא רצו ללמוד. ולמדו הרבה שנים, ונעשו תלמידי חכמים גדולים מאוד. היו אפילו כאלה שלמדו. במכינה, רצו לזרוק אותם מהמכינה כדי לזרק במכינה באמת צריך להיות למדן חלש אבל רצו ללמוד ובסוף נעשו תלמידי חכמים גדולים כלומר, זה לא משנה אדם חלש, לא חלש אבל אם אני
פלאש, לוקח לי פי שלוש זמן להבין. אומר האמירי, אין בעיה, אתה תלמד פי שלוש זמן. כלומר, מה שאתה חלש, זה לא סיבה לא ללמוד הרבה שנים, זה סיבה ללמוד עוד יותר שנים. אז רגע, אז אם אני מוכשר, אני יכול ללמוד שנים? לא, הגאון מווילנה, אבל הוא למד בשקידה עצומה, שאי אפשר לתאר. היה לומד עם הרגליים בקערת מים קרים, לא להירדם. היה סוגר את החלונות עם תריסים שלא תהיה הפרעה, ולומד לאור הנר. לא, זה לא המדרגה שלנו, הדבר הזה. המראה דיסקין, שלא היה מבין את הסוגיה, היה נותן כסף בקופת צדקה. והנה, היה מבין, וכן הלאה וכן הלאה. רבינו הרב סיודה היה לומד בשקידה עצומה בבית, והיו לפעמים דופקים בדלת בבוקר להעיר אותו. לא, הוא לא ישן כל הלילה, הוא למד. הוא למחרת, גם לא היה עייף. סיפרתי שיום אחד, השמש הזקן של הישיבה ישנה רחוב הרב קוק, שעוד הכיר את הרב קוק ז"ל, משך אותי באוזן ואמר, בוא הנה, בוא הנה, ילד. אמר לי, אתה רואה את הכיסא הזה? פה ישב הנזיר הרב דוד כהן. 8 שנים רצוף ישב על הכיסא. בלילה שם קרית קטנה, ישן על הכיסא. בבוקר מהר נטל ידיים, המשיך ללמוד. ברוכה, רץ אל הברז, נטל ידיים, ולקח אוכל מהסקית. כל יום, כל מוצאי שבת, הגיע עם סקית, כל יום שישי לקראת שבת, הלך הביתה עם סקית ריקה, להיפגש עם אשתו. זה בסדר, אנחנו לא במדרגה הזאת. אפשר לקחת סקית כל יומיים וכן הלאה. זה שקידת האנשים העילאיים. למה אני אומר את זה? כי אם המאירי אומר שמי שחלש צריך ללמוד פי שלוש, אז מי שמוכשר צריך ללמוד, לא צריך פי שלוש, לא, פי 9, כדי להביא ברכה ענקית לעם ישראל. טוב, חזקו ואימצו, נזכה כולנו ללמוד תורה, על אף הקורונה, וגם בזכות הקורונה, כי אפשר לעשות כל מיני דברים. חזק ואמץ, שלום.